גולדן סטייט מארחת לדאלאס למשחק ראשון בגמר המערב. גולדן סטייט, קבוצה שכבר הייתה במעמדים האלה לא מעט פעמים, מול דאלאס המפתיעה שהדיחה את פיניקס הפיינליסטית של העונה שעברה, שהרי בזכות הצוגות ענק של האיש הזה שמנצח על קבוצה שלא הרבה חשבו שיכולה להגיע למעמדים כאלו. תחילת המשחק ראינו את המצ'אפים בסדרה הזאת. קודם כל, דריימונד גרין שומר על ברונסון, שהוא שחקן הרבה יותר אגרסיבי ופיזי ממנו, וויגינס שומר על לוקה דונצ'יץ'. הם יכולים לעשות סוויצ'ים בינם לבין עצמם ובין לוני, אבל לא עם סטף קרי. המטרה היא שלא יוכלו לנצל את העובדה שסטף קרי פחות פיזי. החלק ההגנתי של דאלאס, אותם מצ'אפים בדיוק, לוקה שומר את ויגינס וברונסון שומר את דריימונד גרין. אפשר היה לראות כבר ברבע הראשון שגולדן סטייט נתנה לא מעט את הכדור לויגינס בשביל שילך על לוקה דונצ'יץ' וינסה לעייף אותו, שגולדן סטייט מנסה כמה שאפשר למנוע, בפיזיות בעיקר עם שחקנים יותר גדולים, מגולדן סטייט להגיע לאזור הטבעת. עכשיו, בניגוד לסדרה הקודמת שבה דאלאס פגשה את פיניקס, כאן מול גולדן סטייט לא יהיה לאף שחקן הזדמנות לנוח על המגרש. אין דבר כזה. כולם מניעים את הכדור ונעים ללא כדור, ולכן זה מחייב את כל השחקנים לנוע ולזוז בהתאם. עכשיו, הדבר המרכזי שהיה נקודת החוזקה בניצחונות של דאלאס גם בסדרה הקודמת, היה בעיקר האחוזים שלהם משלוש והיכולת של לוקה לייצר מול המגן שלו באחד על אחד. בתחילת המשחק היה אפשר לראות שגולדן סטייט זה חיה קצת אחרת מבחינת הפיזיות והיכולת שלהם לשמור בחלק ההגנתי, לעשות סוויצ'ים בין שחקנים, בעיקר למנוע מהם להגיע לצבע בקלות, אבל אם יש משהו שהם כן נפלו בו יחסית, זה העובדה שהם נתנו לא מעט מבטים פנויים לדאלאס לשלוש, אבל עצם זה שיש לה באמת כמה שומרים גדולים, ורסטילים, ארוכים, לזרוק על לוקה, יכולה אולי לעייף אותו לקראת המשך הסדרה. בשורה התחתונה, דאלאס כן הצליחה להשיג את המבטים מחוץ לקשת, אבל לא הצליחה לשים אותם באחוזים גבוהים. ומצידה של גולדן סטייט, למרות רבע קליעה ראשון חלש יחסית של קליי, מי שהגיע לרבע הראשון היה ויגינס, שנשאר הרבה פעמים לבד בגלל העובדה שדונצ'יץ' שומר אותו, אבל המבטים האלה שהיה להם לשלוש פשוט לא הצליחו להיכנס בחלק ההתקפי. למרות שהיה להם זריקות טובות, הם סיימו את הרבע הראשון עם 3 מ-19 מחוץ לקשת, אחוזים נוראיים לפתוח איתם את המשחק. כמות הניסיונות הזו זה כמובן סי פרנצ'ייז של דאלאס, וזה כמות ניסיונות באמת יוצא דופן. הם לקרו רק 7 זריקות ל-2 ברבע הראשון ו-19 מחוץ לקשת ל-3. גולדן סטייט ניצלה את ההחטאות האלו בשביל טיפה להגדיל את היתרון כבר מהרבע הראשון, כי כמה אפשר להחטיא בלי שגולדן סטייט תעניש אותך? שימו לב כאן שוב על ויגינס הולך על דונצ'יץ', כי הוא יודע שלדונצ'יץ' אין את הכוח לשמור אותו, וגם אם הוא כן היה שומר, זה מוציא ממנו אנרגיה שבסופו של דבר שואבת ממנו הרבה גם בחלק ההתקפי. בדקות האלו נכנסו המחליפים ושני האהובים עלינו, דינוידי וברטאנס, שכאן דינוידי עושה את שתי הנקודות היחידות שלו ברבע והאחרונות של דאלאס ברבע הראשון, 2.5 דקות לסיום הרבע. פול מחזיר עם 2 נקודות וירטואוזיות מהצד השני, וברטאנס עם מהלך הגנתי גדול עושה כאן עבירה על סטף קרי, שולח אותו ל3 זריקות עונשין, שהרבע מסתיים עם חסימה אדירה של דריימונד גרין. איזה נוכחות הגנתית מצוינת יש לו, תאהבו אותו לא תאהבו אותו, הבן אדם בא לתת את הכל בחלק ההגנתי, ואיך אפשר בלי זריקת סוף שעון של שחקן מהוויזארדס? הפעם דאביס ברטאנס, והכדור הזה הולך החוצה. בתחילת הרבע השני, באופן טבעי, הכוכבים ירדו לספסל, בין אם זה לוקה אצל דאלאס ובין אם זה סטף. דריימונד וויגינס אצל גולדן סטייט, שכן, אני מחשיב את דריימונד בתור כוכב, במיוחד בחלק ההגנתי, הוא מאוד מאוד משמעותי, כי בלעדיו פתאום דאלאס גם הצליחה להגיע לכיוון הסל יותר בקלות ולהשיג שוב את המבטים שלה לשלוש. איך אפשר בלי החטאות קלאסיות של דאביס ברטאנס? ודאלאס ממשיכה עם האחוזים הנוראים שלה מחוץ לקשת, שזה באמת לא משהו שיפיין אותה בשאר המשחקים בפלייאוף. אז מעניין לראות איך הם יבואו למשחקים הבאים, והאם הכדורים האלה ייכנסו באחוזים יותר גבוהים, כי אז חייב גם את ההגנה של גולדן סטייט להגיב בהתאם. בתחילת הרבע בכלליות היו המון החטאות, המון איבודי כדור, המון משחק מבולגן, אבל התחושה הייתה לאורך כל הרבע שדאלאס נמצאת במרחק נגיעה, זאת אומרת היא נמצאת שם במשחק, רק חסר לאיזה 2-3 שלשות שייכנסו פתאום אחת אחרי השנייה, והנה פתאום יש לנו משחק חדש לגמרי וההפרש מתקזז, כי ההפרש אומנם היה דו ספרתי, אבל לא הצליח לברוח יותר מדי במחצית הראשונה. הפרש השיא היה 12, ודווקא בדקות האלו היה נראה שגולדן סטייט מסתדרת פחות טוב ללא הכוכבים שלה, ודאלאס מסתדרת בסדר גמור, קליי עם רבע חלש עם 0 מ-3 ללא נקודות למרות ששיחק לאורך כל הרבע, והנה ההפרש לאט לאט מתקזז לו ויורד עד 2 נקודות חזרה, 35-33. אבל אז סטף ודריימונד חזרו, וכשסטף ודריימונד חוזרים יש הרבה יותר הנעת כדור איכותית, כי סטף גורם למשחק להיות כל כך הרבה יותר מרווח, דריימונד משחק באינטנסיביות שכמו שאמרתי, אתם יכולים לאהוב אותו או לא לאהוב אותו, אבל הוא נותן את כל הלב והנשמה שלו על המגרש, גם אם זה לפעמים בצורה קצת ברוטלית, הוא עושה מה שצריך בשביל לנצח, והוא מתחרה חזק מאוד. לוקה קיבל כאן מכה בכתף באמצע הרבע השני, והיה נראה בכאבים, יכול להיות שזה משהו שישפיע עליו בהמשך, אבל בלי קשר, היה לו רבע שני מצוין, עם 10 נקודות, 2-4 מהשדה, 4-6 מקו העונשין. ויגינס מהצד השני ניצל את זה כל פעם ששמו עליו גארד, וסיים את המחצית עם 15 נקודות, שההגנה של גולדן סטייט, זה מה שעשה את ההבדל. ברגע שיש לה את הרכב הראשון, הם גם משחקים הגנה משמעותית הרבה יותר טובה, שמובילה מיידית להתקפות מעבר, שמובילה לנקודות קלות, לזריקות קלות, והנה אנחנו צ'יק צ'אק חוזרים להפרש דו ספרתי, וזה שוב פלוס 12 אחרי עוד שלשה של אנדרו ויגינס. דונצ'יץ' עם 2 שלשות משלו מהצד השני איזן קצת את הכוחות לקראת המחצית, בשביל למנוע את ההתחלה של הבריחה של גולדן סטייט, כי סטף שהיה על 0-4 מחוץ לקשת ברבע הראשון התחיל להתחמם, וזה מסוכן מאוד שזה קורה נגדך. אז בסיום הרבע איכשהו דאלאס עוד מנצחת אותו
27-26 ויורדת להפסקה. פיגור 9, פיגור יחסית מינימלי, אבל שמשאיר אותה עם טעם חמוץ לדעתי, כי בסופו של דבר הם קלו ברבע הראשון רק 14 סלי שדה, והיו עם 7-29 מחוץ לקשת. ברגע שאתה מחתיק כל כך הרבה ולא מנצל את העובדה שגולדן סטייט הייתה עם מחצית יחסית שקטה של סטף קרי וקליי תומסון, בסופו של דבר זה יבוא לרעתך. לוקה איבד 4 כדורים ברבע השלישי, סטף וקליי התחילו להתחמם, וביחד עם 20 נקודות ברבע השלישי התחילו לייצר את הבריחה של גולדן סטייט, שכבר הייתה נראה כאילו התחילה להטיש את לוקה, שהיה ברבע הזה ברבע פחות אפקטיבי מבחינתו. היה להם קשה מאוד לרדוף אחריהם בהגנה. אתם יודעים איך זה, כדורסל של גולדן סטייט, ברגע שהם משחקים במיוחד בבית ומתחילים לשחק את הכדורסל של ההנעת כדור ומתחילים להיכנס לקצב, מאוד מאוד קשה לעצור אותם. בטח שאתה מאבד כל כך הרבה כדורים ולא גורם להם לאבד, והם לא מעניש אותם שיש לך את הזריקות הפנויות לגמרי. לוקה היה רק עם 2 נקודות ברבע הזה, עם 1-3 מהשדה ב-9 דקות, אבל מי שקצת עזרו לו היו ברונסון שהיה עם 6 נקודות ב-3-6, למרות שבהגנה הייתה טיילת לחלוטין. סטף וקליי, כמו שאמרתי, עם 20 נקודות ב-8-13 ביחד ברבע הזה, 3-4 מחוץ לקשת, שגם שדלס עשתה את הזריקות חצי מרחק האלה, בסופו של דבר זה משהו שגולדן סטייט תחיה איתו כל עוד ברונסון, דונצ'יץ' לא מגיעים לטבעת, לא מייצרים נקודות קלות, משחקים איתם מאוד מאוד פיזי, מוציאים מהם אנרגיה. מבחינת גולדן סטייט זה W1 גדול. כאן אוטו פורטר עושה 2 נקודות על ברטנס, ומי שהאמת היה טוב ברבע הזה זה ספנסר דינווידי, אבל זה לא עוזר שמולך יש את סטף קרי שקולע זריקות כאלה. ואת הרבע השלישי דלס מפסידה ב-10 נקודות הפרש, למרות 10 נקודות של ספנסר דינווידי בכמעט 4 דקות ברבע הזה, עם 3-4, 2-3 מחוץ לקשת. גולדן סטייט שוב מזכירה כמה פוטנציאל יש לה, אבל, ויש פה אבל גדול שאני מסתכל על זה לקראת המשחקים הבאים, כל עוד דלס תעניש מחוץ לקשת במשחקים הבאים ותקלע את הזריקות הפנויות, הדברים יכולים להתפתח בצורה אחרת לגמרי. עכשיו תראו פה שוב את ההגנה הנהדרת של דוויס ברטנס לקראת סוף הרבע השלישי, וברבע הרביעי כבר ראינו את ההגנה של גולדן סטייט שהטישה את לוקה ודלס, מנטרלת אותם לאורך 4.5 דקות ללא נקודה, שברבע הזה סטף אפילו לא דורך על הפרקט. ויגינס עשה עבודת הגנה נהדרת לאורך המשחק על לוקה דונצ'יץ', שקשה עליו כמה שאפשר, ובואו, זאת לא עבודה פשוטה, וזאת עבודה קבוצתית, גם שלו, גם של לוני, גם בסופו של דבר של דריימונד גרין, שהוא שר ההגנה של הקבוצה הזאת, מגיע לעזרה כל הזמן. בהפרש הלך ותפח והגיע בסיוע ל-30 נקודות הפרש. שימו לב למהלך הנהדר הזה של ג'ורדן פול. בסדרה הקודמת ג'ייסון קיד הצליח לעשות את ההתאמות מול פיניקס, למרות שהפסיד לשני המשחקים הראשונים. מעניין מאוד לראות אם הוא יצליח לעשות גם כאן איזה שהן התאמות שיצליחו להקשות על גולדן סטייט לקראת המשחקים הבאים. דלס עשתה את הסל הראשון שלה, כמו שאמרתי, כמעט 4.5 דקות לתוך הרבע הרביעי, אבל המשחק הזה כבר היה גמור, הגיע ל-30 הפרש בסיוע. ובמשחקים כאלה אני באמת מסתכל ואומר, מסכן לוקה דונצ'יץ', אתם יודעים, הוא עובד כל כך קשה, תראו איזה פנסיה יש לו על הפנים, אבל בסופו של דבר השחקנים שהיו איתו לא עזרו לו הלילה. ותוצאת הסיום 112-87 לזכותה של גולדן סטייט, שעולה ל-1-0 בסדרה, במשחק חד צדדי לחלוטין, משהו שראינו גם בסדרה הקודמת נגד פיניקס. מעניין לראות מאוד מה יהיה במשחק הבא, והאם לוקה ודלס באמת יוכלו לתת פה פייט לפצח את ההגנה של גולדן סטייט במשחקים הבאים. תודה רבה שצפיתם חברים, אשכרו לפרגן בלייק ולהירשם לערוץ, ויאללה ביי.